אני תמר יהל, מנהלת האימפקט החברתי של קבוצת שטראוס. כאן, במרכז אל-הודאג', מגיעות נשים בדואיות להתאמן, ללמוד על תזונה, בשיתוף עמותת אג'יק. אג'יק הוא רק אחד מהארגונים שבהם תומכת שטראוס, שמקדמים תזונה נכונה ואורח חיים בריא לכל הגילאים. תוכניות בריאות הן נדבך מרכזי בהשפעה החברתית שלנו. בנוסף, לחיזוק ביטחון תזונתי וקידום שוויון הזדמנויות מגדרי ומגזרי. למרות מגבלות הקורונה, העובדים והעובדות שלנו ברחבי העולם התנדבו השנה מעל 14,000 שעות. באריזת סלי מזון, בפעילויות עם קשישים, בהעברת פעילויות חינוכיות. אני מזמינה אתכם ואתכן להיכנס לאתר דוח הקיימות שלנו וללמוד עוד על הפעילות שלנו.